לילה טוב, עם ישראל היקר, האולפן פתוח, יום רביעי, וכולם כאן מסביבים מסכות, מסכות על הפנים, שירים וריקודים, מה קרה? חבר'ה אולפן, צריכים לדבר. שקט, זה מסכות. מסכות, סוגרות. או, פתאום, בואו נתחיל משמאל. לא, קודם כל, אדר מילר, אהלן. אהלן. תודה שהצטרפת אלינו. הרבה תגובות מפעם קודמת, רצו שתגיעי, עוד פעם מדבר על נושאים. זהו, אני פה. עורך דין רן בר יושפט, שנשאר תמיד עם מסכה. נכון, ערב נפלא. אתמול כיכבת בעוד איזה ערוץ, לקחו מפה, לוקחים מפה אייטמים. כן. הלו, תבקשו רשות, מה זה לקחת פה אייטמים ככה סתם? טוב, וגם איציק ישוע, היקר, מה שלומך, עם העניבה היפה. שבח לילה, ערב טוב. בא מגזרת תל אביב, אז זה קצת כמעט כחול לצהוב כזה, מכבי. זה לא כזה פונקציה השנה. בוא. תן כבוד קצת למכבי חיפה. זה צהוב שחור, זה ביתר בכלל, מה אתה מדבר? כן. טוב, אנחנו נדבר על הרבה דברים היום מעניינים. אספנו שאלות מאתמול ומשבוע שעבר. לא מעט מהצופים שלנו מתעניינים בפן הכלכלי. זה לא שאנחנו אנשי כלכלה, אבל הקורונה בכיס של כולנו, וכל מה שקורה מסביב, את מכירה את זה אצלך בעסק הדר. כולנו חיים את העניין הזה. גם לי יש עסק, ולך יש עסק, ואתה עסק, ו... ולעם ישראל יש רסק, הכל ביחד. אז טוב, בואו, אבל לפני הכל, אני רוצה משהו שנדבר עליו, רן, הנושא של ההפגנות, אני קורא לזה שטח ההפקר, כן. במתחם בלפור, זה שטח הפקר, כי שם עושים כל אחד מה שהוא רוצה, ויש לא מעט פרשנויות שזה מאוד מחזק את הימין. כן, תראה, אנחנו יכולים לדעת שסקרים צריכים לקחת אותם בערבון מוגבל, אבל בינתיים נראה שגוש הימין בעלייה, פשוט בנסיקה. עכשיו, לפעמים אני תוהה לעצמי אם האנשים בשמאל מבינים שזה מה שהם עושים, כי הם יוצאים להפגנות ומרגישים שהם כל העם, כי זה מה שהם רואים, הם רואים את האלף, אלפיים, שלושת אלפים חבר'ה שמפרים את ההנחיות ומתכנסים להם ביחד, והם חושבים, הנה, כולנו כמונו, אבל כל פעם שהם יוצאים להפגנות, העם אומר, אני לא מקבל את זה. ונראה לי שזה בגלל שאנשים אומרים, ההרפתקאות שלכם לא מקובלות אלינו. אנחנו רואים את ההישגים של נתניהו, אנחנו רואים את הסכמים עם מדינות ערב, וכשאתה צריך להתלבט בין חומוס בדובאי או אוטובוס שמתפוצץ, אז נראה לי שרוב האנשים מעדיפים חומוס בדובאי במקום הדבר הזה. יותר מזה, גם ברובד הכלכלי, כשמסתכלים מה שהשמאל מציע, במיוחד בתקופה כל כך קשה של קורונה, כשבשמאל אומרים, תפזר, תפזר, תפזר כסף, ופתאום אנשים אומרים, רגע, אבל יכול להיות שעוד טיפה יהיה טיפה יותר בעייתי, לא עלינו, אולי צריך לעשות את זה בצורה יותר מדודה, יותר רצינית. וגם בנושא של הזהות היהודית, בזמן שיש שם אנשים שמבזים, סמלים שלהם, לא כולם, לא כולם, לא כולם, אבל זה קיים. זה בולט, זה בולט. זה קיים, וזה מציק לאנשים, והם אומרים, רגע, זה מה שאתם עושים, אתם מבזים את הסמלים של המדינה, אתם דורכים על הדגל, וזה לא אומר שזה כולם, אבל זה קיים שם. העם אומר, ממש לא, אני גאה בזהות היהודית שלי, אני שמח שאני אזרח ישראלי, פטריוטי במדינה, והתגובה היא זה שבמפלגות הימין יש עלייה. אגב, אני מעדיף דובאי, אבל לא חומוס בדובאי. אני חושבת שגם עצם כל ההפגנות והפצת המגפה והגברה שכאילו של חשיפה, אנשים שם לא נזהרים כמו שצריך, ויש הפגנות המוניות, זה גם גורם לעלייה של הימין, כי בעצם אנשים כועסים על המצב הזה, הם כועסים שבמקום עכשיו להתכנס, לשמור, לא לפגוע בכלכלה, לא לפגוע בבריאות, אנשים האלה... נכון, אני חזק את זה גם, אני חזק את מה שאת אומרת, כי אנחנו רואים גם חברי כנסת הרי מהשמאל, כמו אלי אבידר, מגיע למחאות האלה בלי מסכה בכלל, עם מסכה, כאילו, אבל זה בלי. בצורה כזאת. חידול סנטר. כן, והם קוראים לבוא בהמונים, ואדון איווט ליברמן קרא לא להישמע להנחיות, זה מראה בדיוק את האנטי, הכל אנטי, הכל הפוך, הכל נגד, הכל זה, הכל זה, הכל זה, וצריך לזכור שגם ליברמן בסוף היה בבידוד, וגם האחרים וכל מי שקשקש, כן. האמת שאני חייב להגיד, שמע, אני לפעמים יוצא לרוץ במוצא שבת, אצלי בתל אביב, אז אני ככה עובר שם. כמה קילומטר? תשמע, את המראטון רצתי כבר לפני שנתיים, אז לא צריך להוכיח לעצמי יותר שום דבר. ככה רגוע רץ איזה שעה. ואני עובר שם בכל המוקדים המעניינים ליד ההפגנות. רוצה לשמוע... אגף הפדלאות ואגף הזה, כן. הוא ממש לא אגף פדלאות. לא, אני אמרתי אגף הפדלאות. רועז ואני, אנחנו בפדלאות. אני תמיד רץ מחר. אני מחר אחרי לרוץ, אז אני הולך בים, הולך, כן. אז כן. אז מה שקורה, תשים לב, אני שומע את המסרים, אם המסר הוא באמת כלכלי, אז אתה שומע את המסרים שבהם אומרים, אני אפילו שומע את הפזמון שהם בראש, שהם שרים, אומרים שהממשלה לוקחת לעניים, נותנת לעשירים, העשירים אומרים את זה, כן? וזה ממשלה של מושחתים. אז אם באמת זה הסטטוס, למה אנחנו לא רואים הפגנות בדרום תל אביב?
או הפגנות בפריפריה. או איפה שכביכול מתאים לאג'נדה. כן, בדיוק. למה בדימונה אין הפגנות של העניים שכביכול לקחו להם וחילקו לעניים? אגב, הממשלה, אם יש משהו שהיא כן עשתה, שהוא באופן שוויוני, אנחנו לא אוהבים את המילה הזאת שוויון פה, אנחנו נגד שוויון, כי זה מאוד קומוניסטי וסוציאליסטי, ודוחף את החיים בצורה, מנסה להנדס את החיים שלנו. אבל דווקא הממשלה חילקה כסף, ונתניהו אמר את הסיפור הזה, אני לא רוצה לעבור דרך הבירוקרטיה, כי אז יקבעו מבחנים מי כן מי לא. אני יודע שבשביל להגיע לאדם קצה, לאותו אריקי כהן בחדרה ולאותו אשר בדימונה, אני חייב לחלק פלט לכולם, כדי שזה יגיע לאנשים החלשים. ככה שאם לאנשים החלשים בחברה באמת היה כל כך רע, והם היו מאמינים במחאה הזו, הם היו מצטרפים והיינו שומעים אותה. במקום זאת, איפה אני שומע את זה? איפה שאני רץ, בצפון תל אביב. כן, אגב, אם היית רץ בדימונה, מרתון היית מגיע לילת. זה לעשות קצר, לא המרחקים שלך שם. אם אני הייתי רץ מרתון מדימון, הייתי מגיע לבית חולים. זה קצת ההבדל בינינו. לא, לא, לא מזלזל, אבל הלוואי. נקנה, חברים, בריאות, לפני הכל, אפילו הרמב״ם אמר, ללכת, לרוץ, לעשות כושר, לשמור על החיים. אגב, במיוחד בתקופת הקורונה, כל מי שבחל"ת, לכו תעשו כושר. וזה חשוב מאוד, אגב, אני... אנשים עושים כושר בבית, הרבה יותר. זה נכון. אני ראיתי בצורה מפתיעה שדווקא בסגר השני הרבה אנשים ירדו במשקל. אם כולם בסגר הראשון אמרו נטפליקס ורק אוכלים ואין מה לעשות, אני, לפחות מהסביבה הקרובה שלי, המון אנשים אומרים, טוב, יאללה, באמת, צריכים לקחת את עצמנו בידיים, שינו קצת את הרגלי תזונה. אבל בשטח ההפקר בבלפור עולים במשקל. אוכלים את הראש כל היום. טוב, אנחנו יצא רגע להפסקה ראשונה, מיד, מיד, נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו, אם שמתם לב במהלך התוכנית על המסך, יש מספר אחר, אחר, זה המספר של ערוץ 20 לכל דבר ועניין, תמיד תוכלו לשלוח כל מה שאתם רוצים. עוד מעט המספר הזה תראו אותו שוב, ולא המספר הישן שאתם ממשיכים לשלוח אליו הודעות, ואין מי שיענה. אין, אין, פשוט אין, כמו המשכנתאות שלנו. הקפאת החזרי המשכנתאות, אדר מילר, מה את אומרת בעניין? אגב, סוגיה שמטרידה רבים. כל פעם כתבו לנו, אני חושב, פעם שעברה אמרנו שנדבר על זה. כן. נכון, כי הרבה לוקחים משכנתאות, ובעצם הרבה הקפיאו כרגע את המשכנתה שלהם. הבנקים אפשרו את זה. לא כל כך מטוב ליבם כמו שזה... כפו עליהם. כן, לא, לא כי כפו עליהם. פשוט הבינו שעכשיו הם יכולים לעשות מזה מיליוני שקלים, ואיך. בעצם הרבה אזרחים הקפיאו את המשכנתה שלהם, זה נשמע להם... זה מה שמציל אותם כרגע באמת בגלל המצב, אבל הולכים לשלם על זה ביוקר. מי שאין לו ברירה צריך לעשות את זה, אבל מי שיכול לא להקפיא, עדיף לו לא להקפיא. מי שמקפיא את המשכנתא, אנשים חושבים שברגע שאתה מקפיא כרגע את המשכנתא, אתה מעריך את המשכנתא את השנים. אבל זה לא מה שקורה. מה שקורה זה שבעצם יש חלוקה של אותו סכום שהקפאת לאותם שנים שהיית אמור לשלם, ובעצם הריביות יוצאות הרבה יותר גבוהות. לדוגמה. בן אדם שעכשיו יש לו משכנתה של 5,000 שקלים, והוא לוקח 6 חודשים של הקפאה. במקום ה-30,000 שקלים האלה, שהוא היה אמור לשלם, כן, 6 חודשים כפול 5,000 שקלים, תחזיקו חזק, הולך לשלם 42,000 שקלים. 12,000 שקלים יותר בעבור ההקפאה הזאת. זאת אומרת, יש פה מחיר, צריך לדעת שיש לזה... מה שהוא חושב שהוא חוסך לרגע, הוא בעצם משלם... נכון. יותר מכפל כפליים. אני רואה את רן כל הזמן עושה ככה, ככה, ככה. אני רוצה פשוט לנסות לפשט את זה למי שלא עשה קורס כלכלה, חשבונאות, או כמו שנקרא זה חשבונאות, זה מימון. רוב העם. בגדול יש מספר כללים מאוד מאוד אינטואיטיביים, מאוד באינטואיציה שלנו, שמצד אחד בן אדם רוצה שיהיה לו כמה שיותר כסף, מצד שני בדרך כלל אדם רוצה לשלם כמה שפחות, והוא גם רוצה לשלם כמה שיותר מאוחר. למה? כי כשהכסף אצלך אתה יכול לעשות איתו משהו. אתה יכול או לקנות איתו משהו, או להשקיע אותו במשהו. ולכן יש לזה יתרון. מרגיש ביטחון? מרגיש ביטחון, זה יש לזה הרבה יתרונות, מן הסתם. הבנק הוא עם אותם אינטרסים. הבנק, זה לא שהם רעים ולא שהם טובים. זה פשוט כללי המשחק. כמו שיש לי כוח המשיכה, צריך להבין שככה הכסף עובד, לעומת מה שחלק מהח"כים בשמאל חושבים. ככה הכסף עובד. והבנק אומר, אני עושה לך כאילו טובה. מה זה הטובה הזו? הוא נותן לך הלוואת זמן. הוא אומר לך, את הכסף שאתה צריך להחזיר לי, תחזיר לי את זה יותר מאוחר. הבן אדם אומר, מעולה, כרגע אני לחוץ בכסף, אני אשלם יותר מאוחר. אבל שוכחים שאין כזה דבר באמת הלוואת זמן, בלי לשלם ריבית דריבית. זאת אומרת, אתה רוצה לשלם יותר מאוחר, אין בעיה, אתה צריך לשלם יותר. צריך גם לזכור שהערך של הכסף בכלכלה בריאה, הולך ופוחת תמיד. הערך של הכסף נשחק. זאת אומרת, שאם בן אדם פעם היה שם את ה-100 שקל שלו מתחת לבלטות,
הוא צריך להבין שבעוד שנה מהיום, המאה שקל הזה שווה פחות, בדרך כלל. למה? כי הדברים עולים יותר, יש עליה בשכר של, של ייצור של דברים, של משכורות וכן הלאה וכן הלאה. אני יכול להרגיע אתכם. גם אם הבנק... לא משנה מה היו עם חיוך. לא משנה... מצוין. קניתי. אני אומר לכם שזה לא משנה בכלל. גם אם הבנקים לא היו מעריכים, הממשלה הייתה קופה על זה הבנקים. זה בגלל זה אמרתי שזה... ואתה צודק. מבינים את העניין. היסוד, אחד היסודות הכי חשובים בכל כלכלה זה הנדלן. ברגע שהמשק הנדלן ייצר, או ילך ברגרסיה אחורה, כי אנשים לא יוכלו לשלם, זה ייצר תגובות שרשרת על כל המשק ועל כל אורך החיים שלנו. לכן הממשלה תכפה על הבנקים להאריך כל פעם מחדש. ואני לא יודע כמה הקורונה הזאת תהיה פה. הצורה שבה ישראלים היום חיים, זה מינוף על מינוף. כן, אנשים חיים עד הקצה, עד השקל האחרון. אנשים מרוויחים לצורך העניין, אתה יודע, זוג במשק בית, מכניס ביחד 15, 20 אלף שקל, לוקחים משכנתאות מטורפות, כן? משכנת, אתה, אומרים באופן כללי, אתה יודע, מומחים, אל תוציא על דיור יותר מ-30% מההכנסה שלך. אנשים לוקחים משכנתות שקרוב ל-50%, לפעמים 60% מההכנסה. זה מטורף, למה? כי אנחנו חיים בעידן של אחרי שנות ה-2000, או יותר נכון, של אחרי שנות ה-90. ההיסטוריה האנושית בכלל הכלכלית מדברת שאחרי שנות ה-90, היה לנו יציבות כלכלית. לא היה משברים מהותיים, לא היה מלחמות מהותיות. לא, אנחנו לא מדברים על המאה הקודמת, שכל עשור היה איזה משהו באמת באמת משמעותי. אפילו כאן בישראל, אפילו המיתונים שלנו, יחסית המיתון היה יציב, הוא היה במסגרת מה שהמדינה והציבור יכל להכיל. לכן אנשים חיים במינוף מטורף שלא היה כמותו בהיסטוריה. פורסים את המשכנתא ל-30 שנה, כאילו בטוחים, תמיד תהיה עבודה, ותמיד תוכל להחזיר את זה. לכן המדינה לא יכולה להרשות לעצמה, לבנקים עכשיו, לדרוש בכוח תשלום של משכנתא למי שלא יכול. אני רק רוצה להגיד שההקפאה הזאת זה לא איזה המצאה חדשה. הדבר היחיד שחדש שלא משלמים על זה עמלה, לך שזה עמלת הקפאה. זה כל ההבדל, זה משהו שהוא קיים. עכשיו, מה שממש... אני הולכת להיות קצת נביאת זעם, אני מצטערת, אבל כרגע הקפאת המשכנתאות היא עד סוף 2020. ומה שאני חושבת שיקרה ברגע שתהיה ההפסקה של ההקפאה הזאת, בגלל שזו ההוצאה העיקרית של רוב משקי הבית, פשוט יהיה משבר כלכלי חמור. אם עד עכשיו אנשים עם אוויר או טיפה, נשימות אחרונות, פתאום ההוצאה הזאת הכל כך מהותית של אלפי שקלים, יש כאלה שמגיעים ל-10,000 שקלים ויותר, פתאום היא תגיע אליהם כל חודש והולך להיות כאן משבר. ואז גם יבקשו מחזורים ובבלגנים, שזה עוד יותר גרוע. לא תהיה, יגדילו את הגירעון. המדינה על פחות מזה הכניסה את היד לכיס והוציאה 100 מיליארד שקל עכשיו, על הרבה פחות, על מקומות עבודה של 3 חודשים לסגר סגרו ולא יכולו לשלם שכר, המדינה התנדבה לשלם בשם מקומות עבודה. דמיינו לכם מה זה עשרות אלפי משקי בית שלא יכולים להחזיר כאן משכנתה. מה זה, איזה סיחור אנחנו נכנס אליו, כמו שלא היה בהיסטוריה הישראלית. אנחנו, מה שיקרה המדינה, בונה על צמיחה גבוהה אחר כך שנחזור, תכניס את היד שוב לכיס, הנכדים והנינים של כולנו ישלמו חזק, אבל לפחות המשק לא יקרוס. ואתה עוד אומר את זה בחיוך. לא, הוא מבחינתו המשק לא יקרוס, לא משנה, עסקים נסגרים, אנשים אין להם לחם להביא הביתה. מה שאתה אוהב לשמוע, ואתה חוזר על זה, יחסית, הכלכלה הישראלית נכנסה למשבר הזה בצורה מספיק יציבה. שהייתה חזק על שתי רגליים. אני רק לא צריך להגיד לך על הרזרבות, מה שנקרא הכסף שיש לנו בצד. בנק ישראל מחזיק 150 מיליארד דולר. כן, בצד לרזרבה, ליום שחור, מה שנקרא. ועוד לא הגיע לשם. עוד לא הגיע לשם, אפילו לא נגענו בזה עדיין. אגב, טוב מאוד שלא נגענו בזה. טוב מאוד שלא נגענו בזה. אפשר לנו, נכון, לא צגעת בזה. טוב מאוד שלא נגענו בזה, בגלל שצריך להבין, בוא נקווה שהכל יהיה בסדר, שעוד רגע חיסון לקורונה, כולנו מבריאים ואחלה. אבל... רחוקים מזה, נכון. צריך להבין שזה לא רק קורונה, יש לנו עוד איזה איום אחד או שניים באזור שלנו, ואי אפשר לדעת מה קורה, צריך להתנהל בצורה נכונה. עוד משפט קטן על הדיור. מה קורה בעצם? למה אנשים משקיעים כל כך הרבה בדיור? מה העניין? אז אפשר להגיד שיש כאן היבטים פסיכולוגיים. אנחנו יהודים, צריכים שלנו בית. אבל נראה לי שיש פה עוד משהו שהוא לא תלוי בנו. הריביות בעולם, זה לא קשור לישראל, הריביות בעולם כרגע הן נמוכות בבנק העולמי, זה משפיע על הבנקים שלנו, וזה אומר שבן אדם רוצה להשקיע את הכסף שלו, הוא אומר, אני אשים את הכסף שלי בבנק, הריבית כל כך נמוכה שזה לא שווה. זה פשוט לא הדבר הכי משתלם. אתה שם את זה באיזה פקם כדי להיות עוד איזה כלל בכלכלה שכולם צריכים להכיר, יש סיכון ויש סיכוי, והיחס בין אם הוא הפוך. כלומר, לפעמים אתה לוקח סיכון מאוד מאוד גדול, והסיכוי שלך להרוויח הוא גם כן מאוד מאוד גדול. אבל להפך, כשאתה שם את זה בפקם, אתה אומר, אני לא ארוויח הרבה, אני ארוויח מעט, אבל אני יודע שזה כנראה לא, זה לא כמו להמר בבורסה או להמר בקזינו.
צריך להבין שכשהריבית בבנק כל כך נמוכה, פלוני אומר, חסכתי קצת, חסכתי 40,000, 50,000, 100,000, בוא נראה מה אני יכול לעשות עם זה, כי מה אמרנו שקורה לערך של כסף? אם אתה לא משתמש בו, הערך שלו יורד. אז אם אתה שם היום כסף מתחת לבלטות, תדמיין שהאכברים אוכלים לך את הכסף. כי זה מה שקורה לו, אולי בלי שהאכבר אוכל אותו, זה מה שקורה. אומרת לאכברים לא יהיה מה לאכול. גם כן, אבל לא, אני מגזים, אבל ירין לוי, שוב חברים, אתם לא לכתוב לוואטסאפ, יש את המספר החדש של ערוץ 20, אבל ירין לוי כבר כתבה לנו קודם לכן ש... צריך לחייב בחוק, כך היא כותבת את הבנקים שלא ייקחו ריביות גבוהות על, על הזה, אבל, אבל זה לא לחייב בחוק, זה בנק ישראל יכול לתת הוראה, לא? זה אמירה כל כך, כל כך, קודם כל, אני לא מצליח להבין את המחשבה הזו, כאילו, הבנק צריך לחלק כסף לאנשים, זה לא עובד ככה, אם יעשו את זה לבנק, הבנק יכול להגיד טוב, אז זה לא משתלם לי, ואז אף אחד לא יקבל. לא, אבל אתה מדבר על תקופה מסוימת, גם המדינה יכולה לעזור לבנק. אם אתה אומר את זה, אז הבנק יגיד, אז אני חייב לתת לך הלוואה, אז לא אתן לך הלוואה, ואז מה יקרה למשק? יקרוס. ירין, מה אלה השאלות האלה? הם לא זורם להם. ירין, הבנק הוא לא עמותה, כן, והוא לא איזשהו גוף התנדבותי שמחלק כסף מהשמיים, הוא בסוף עסק, שרוצה להרוויח, אתם תשים אותו במצב סיכון, הוא לא ייקח את הסיכון על עצמו, כן? או שהוא יגלגל אלינו בעלת מחירים, או שהוא פשוט לא ייקח את הסיכונים האלה. המחשבה הישראלית הזאת, שבכל דבר, אם נחוקק חוק בירושלים... לא, אבל מדברים פה על תקופת קורונה, חבר'ה, אנחנו תקופת קורונה, יש הרבה דברים שקורים... אני רוצה לומר... תראה, נתנה לנו דוגמה בשבוע שעבר, נכון, אדר, על הסחירויות ועל ה... ועל כאלה שהם העסק חיוני לצורך העניין, והם לא מקבלים את המענקים שאחרים מקבלים, למרות שהעסק החיוני לא מרוויח, כמו שהוא אמור להרוויח ביום-יום. אבל לא עשו את ההתחשבנות הזאת של הפער. רגע. זאת הדוגמה. אבל זה דוגמה, אני אומר שוב חוזר שבוע שעבר, סלחו לי שאני קוטע אותך. לא, אני רוצה להגיד לך על השק מטבעות שאתה אומר שאין, אף אחד לא חושב, לא צריך לזלזל בציבור הישראלי, אף אחד לא חושב שיש איזה שק מטבעות, למרות שמקודם אמרת שיש מיליארדים בצד, אבל אף אחד לא חושב שיש עכשיו אין סוף כסף, בואו נפזר. אבל ניסנקורן ואמיר פרץ מההסתדרות חושבים ככה. אוקיי, אז אני לא חושבת ככה, ורוב הציבור הישראלי מבין שלא. הכעס הוא על החלוקה לא צודקת. זה נכון. יש עסקים שנפתחו ב-2020, עסקים שזקוקים לזה יותר מעסקים אחרים. כל הטרוניה של רוב הציבור זה שמרגישים שהחלוקה היא לא הוגנת ולא צודקת, ומה שצריך לעשות זה באמת לפתוח את הראש, לנסות להבין, דיברת על שוויון, לא צריך שוויון. שוויון הוא לא נכון. מי שמצליח, בוא נגיד, כל הרשתות, המקומות הגדולים צריכים לקבל פחות מהעסקים הקטנים שפשוט קורסים. אז רגע, אנשים... המבחן שלך הוא יהיה לפי כמה עסק מרוויח? זאת אומרת, אם הוא מרוויח טוב, אנחנו לא ניתן לו, ואם אני מרוויח רע, אז אנחנו כן ניתן לו? אבל זה מה שקורה בפועל. אבל זה מה שקורה בפועל. רגע, למה אתה אומר לא נכון? אני אסביר לך מה אני אומר לא נכון. אני אגיד לך איזה מבחן אני מציע לך, כמו שאני מציע לך, כמו שהצעתי עכשיו שעבר. לפי הפגיעה, אם יש פגיעה אנושה, צריך לעזור. כן, אנחנו רוצים שאנשים לא ייכנסו למצב של רעב, כן, אני יודעת שאתם קפיטליסטים, אבל אנחנו כן דואגים לעסקים הקטנים, אנחנו כן דואגים לאנשים הקטנים. אנשים קורסים. אין להם לחם להביא הביתה. אבל אני אתן לך, לפני שאתה עונה, לפני שאתה עונה. אני אתן דוגמה לעסק שלי על 0404, רצינו לקבל כמו כולם, מגיע לנו. אנחנו גם מקבלים, מכניסים הרבה פחות כסף מלפני שנה. אבל אתה מכניס, לא סגרו אותך. אבל המדידה היא לפני שנתיים, גם אני נפגע. אז המדינה... מלא אנשים לא מפרסמים, תקופה של פחות פרסומות, מה לעשות, מסעדות סגורות, עסקים סגורים, אנחנו בכלל קהל יחסית מצומצם, כי אוכל לא כשר אנחנו לא מפרסם, ומה שפתוח בשבת אנחנו לא מפרסם, גם ככה אצלנו זה מצומצם בצורה באמת ממוקדת, ונדלן אין עכשיו, וכל זה אין עכשיו. אנחנו גם, זה מדובר פה מאות אלפי שקלים בשנה פחות, אין מה לעשות, זאת המציאות, אבל אף אחד לא מתחשבן איתנו, למה? כי 18 לעומת 19... אתם הייתם בסדר, אז אתם לא צריכים לקבל. וזה לא, זה לא, אני לא מדבר על שוויון. זה איפה ואיפה. בדיוק הנקודה, לא שוויון. אני מסכים איתכם. הנקודה היא לא שוויון. אתה אמרת כל כך, יש צורך לעזור לאנשים. אני אענה, נכון, צריך לעזור. זה בדיוק הנקודה. צריך לעזור למלא עסקים, לאופטיקות, ולערוצי תקשורת, ולמפרסמים. אני מסכים איתכם. צריך לעזור לכולם, אבל כמות הכסף מוגבלת. מה גם שזה הכסף שלנו, כן? המדינה לוקחת מאיתנו ומחזירה לנו פחות, כי צריך לשלם להסתדרות וכל העובדים. אבל, מה המבחן שאני מציע? כמו שאני תמיד אומר, אנחנו, המדינה תעזור למי שהיא סגרה אותו בכפייה. מי שרוצה לצאת למכור, רוצה להפעיל את העסק, אבל הוא לא יכול. הוא סגור, הוא מנוע. לעומת זה, הוא צריך לעזור לו. לעומת זאת, מי שיכול להפעיל את העסק שלו, אבל ההכנסות שלו ירדו. נכון, הוא רגיל היה למחזור של 10 מיליון, אבל הוא מכניס 5 מיליון, אבל הוא עדיין מכניס. העסק הסגור, ויש עסקים שלא מכניסים. אנחנו לא מדברים על סופר פארם, על סופרים. זה צריך להיות מבחן היחיד. אחרת, אנחנו בלופ בלתי נגמר של לעזור לכל מי שיבקש. איך אני באמת יצדיק, או אתה תצדיק שצריך לעזור לך,
ולא לה. שתי עסקים שלכם עובדים, שתיכם רגילים לאיזשהו מחזור מסוים של הכנסות. אני לא מדברת על עצמי גם, אני רק רוצה שיהיה ברור. מי יודע מה נכון, למי מכם צריך לעזור? ומי יחליט את זה? אגב, בסוף, חבר'ה, בפשטות, מי בסוף יכניס את זה? יחליט, לא אנחנו הציבור, כמה פקידים שיושבים בירושלים באיזה משרד ממשלתי אפור, בחיים שלהם גם כנראה לא היו בעסק פרטי, לא ניהלו, לא מכירים את המציאות שלכם, הם יקבלו את ההחלטה. הם לא אנשים רעים, אבל כל החלטה שאתה תתקבל, מישהו מכם לא יהיה מרוצה. אז אני רוצה וככה להגיד... נראית, וככה נראית כל טוב. הכלכלה כשמתערבים. כן, אני רק רוצה לענות לך, אני לא מדברת גם ספציפית עכשיו על האופטיקות. עניתי לך שבוע שעבר שברגע שיש סגר, יש השפעה על האופטיקות, ואי אפשר להגיד הם פתוחים, אז הכל בסדר. אני מדברת כרגע על עסקים שנפתחו חדשים. אנחנו חנות יציבה של 42 שנים. לא מדברת על זה. מדברת באמת כי אכפת לי, אני רואה... הם פתחו עסק, לצערנו. הם לקחו סיכון. אבל יש עזרה לעסקים. זה לא קביעות. אבל יש עזרה לעסקים. יש עזרה, ולכן אני אומרת, הטענה היא לא, תחלקו לכולם, תחלקו כמה שיותר. אנשים לא חושבים ככה. תחלקו נכון, תחלקו למי שצריך. זה אני מסכים, מי שסגרו אותו בכפייה. מה שבטוח על הוויכוח ביניכם, אני אבקש פיצוי. כן, רן. תודה רבה, אני משתדל ככה. כן, אני רואה זה לטוב עם מסכה, יושב, חכה. שני דברים. אחד היה משפט פה אחד שככה קצת הפריע לי. זה שאנחנו קפיטליסטים, זה לא אומר שלא אכפת לי ממי שלא מצליח. הפוך. בגלל שאכפת לי ממי שלא מצליח, בגלל זה, זו הסיבה שלי בעד קפיטליזם. אני פשוט חושב שהדרך לעזור לאנשים היא שונה. עכשיו, אני לא מכיר קפיטליסט שיגיד שמי שלא יכול לעזור לעצמו, המדינה לא צריכה לעזור לו. אבל נניח שנייה אחת שאין קורונה, מישהו פתח דוכן פלאפל והפלאפל מגעיל. אז עכשיו המדינה צריכה לשלם לו כדי שהוא לא יקרוס? לא, הוא צריך להתעדכן. ואני חושב שהיא צודק בזה שהצמיחה קצרה. את גם כן צודקת, החלוקה כרגע לא נכונה וצריך לחלק בצורה שונה. אני דווקא מסכים איתך שהקריטריונים שבדקו הם לא נכונים. עכשיו רק למה שסטינו מהנושא של רגע, עכשיו אנחנו בתקופה הקשה של קורונה, בואו נראה איך אפשר לעזור. כתב... צייץ איזה בחור אחד מהשמאל המאוד מאוד רדיקלי, למה שחברת פייזר, מודרנה, שלא ייתנו את זה בחינם? ואגב, הם יכולים, אני לא נגד זה שייתנו את זה לא, בחינם. לא, שיתנו בחינם התכוונת. הוא אומר, למה שלא ייתנו בחינם? כן. עכשיו, אוקיי, אני לא נגד זה, אבל זה נראה לי שהוא פשוט לא מבין איך העולם עובד. הסיבה שהם עבדו כל כך קשה כדי למצוא את החיסון הזה, זה גם מתוך האכפתיות לאנושות, אבל אם זה לא היה עובד על קטע של תמריץ כלכלי, זה לא היה מתפתח, וצריך לזכור משהו. אם מישהו ייתן פעם אחת בחינם, לא יהיה לו כסף לפיתוח הבא. כשאנשים אומרים, ביל גייטס, כן, אחד המיליארדרים הגדולים, זה לא בסדר שיש לו כל כך הרבה כסף. עזוב שהוא החליט שהוא תורם את הכל אחרי שהוא מת, הוא לא היה עושה כל כך הרבה כסף. ועוד דבר אחד לגבי עסקים קטנים ועסקים גדולים, אני חושב שעסקים קטנים הם עמוד השדרה של החברה בישראל וצריכים באמת לעשות הכל כדי לעזור להם. אבל צריך לזכור, ואני אומר, כי הזכרת את סופר פארם, אני זכיתי לשבת עם הבעלים של סופר פארם, ובמשבר של 2008 אומר, יש לי מטרה אחת, לא לפטר אף עובד. יש לו 5,000 איש שהוא מפרנס, זה אנשים ששמים אוכל על משפחה, לא תמיד החברות הגדולות הן רעות, הן בסוף אלה שמאפשרות העסקה של... רעות חלילה. מאפשרות העסקה של הרבה אנשים, ובתוכם יש גם את ההסעדה, ניקיון וכן הלאה. מצינו, מה לעשות, אנחנו צריכים לצאת להפסקה קלה, איזה כיף שאתם חייכים, מיד אנחנו חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, לפני שיהיה סגר שלישי, בתקווה שלא יהיה, אבל מה לעשות, דברים על זה, וכשמדברים על משהו בארץ, בדרך כלל הוא מתרחש, בתקווה שלא שוב. הדר מילר היקרה, מהשלכות שיהיו על מסגר שלישי, גם כבעלת עסק, גם כאזרחית. אז כמו שאני כל הזמן אומרת, באמת העסקים ממש חנוקים עם נשימות אחרונות, וראיתי בדיחה עצובה. באינטרנט שמדברת על זה, מה זה הרשת החדשה הזאת להשכרה, יש סניפים בכל מקום. אז זה עצוב, זה עצוב. עסקים סוגרים, סגר שלישי יהיה עוד יותר יחנוק אותם, יהיה משבר מאוד מאוד קשה אם יהיה עוד סגר. צריך לעשות הכל כדי להימנע מסגר. עכשיו, חוץ מההשלכות הכלכליות, שזה ברור לכולם שיהיה אם יהיה סגר, צריך להבין שיש השפעות נפשיות, יש הרבה יותר אלימות במשפחה, יש הרבה יותר דיכאונות. כמות הציפרלקס והכדורים נוגדי דיכאון בנסיקה מטורפת, כל בית ישראל כמעט תתחילו לקחת. תחשבו על ילדים שהילדים מוקים בבית, סגורים ביחד עם האבא, המקן, אפילו בית ספר לברוח, כן? פשוט יש ממש השפעה נפשית. סגר שלישי, יש לו השפעה כלכלית חמורה מאוד, תהיה לו. אני מקווה שלא תהיה, שלא יהיה סגר, כן?
אבל אם יהיה לו השפעה כלכלית מאוד חמורה ונפשית מאוד חמורה, יש הרגשה של דיכאון באוויר, של ייאוש. כן, אבל תדעת, כשמסתכלים על כל הסיפור הזה בשורה התחתונה, אתה אומר, בואו עכשיו נגיד שלא יהיה סגר, אם צריך, אני לא מדבר, אני גם לא בעד. אבל אם צריך... צריך לעשות הכל כדי צריך, שלא יהיה. ולא עושים, ואז התחלואה עולה, אנחנו ניכנס אחר כך לא לסגר אמיתי, אלא לאנשים שיהיו סגורים בבתים ובבתי חולים, בכמויות של מאות אלפים. זה יהיה הרבה יותר, לדעתי, הרבה יותר הנזק הכלכלי המתמשך, יהיה הרבה יותר כבד, מאשר לטפל זבנג וגמרנו, מה שנקרא. אבל זה לא זבנג וגמרנו. למה? כי יש חפירות של פוליטיקה, ולא מושכים את זה עד הסוף, וזה חלק מהחיים. יש לנו כאן שתי בעיות, לדעתי. טוב, נדעתי לך קודם, אני רואה שאתה יושב שיפה. אני תמיד משתדל, הכל בסדר, נהנה לשמוע את החברים בפאנל שיש להם הרבה דברי טעם. אני חושב שני דברים שיש כאן. אחד, זה האנרגיה של הציבור והאמון של הציבור. אני באמת קשה לחשוב כמה זה מאתגר לבעל עסק, שאומרים לו בפעם השלישית, אני לא יודע איך אפשר לשרוד ככה, זה כוחות נפשיים אדירים. וברגע שרואים שנבחרי הציבור לא באמת מתנהגים בצורה הכי נכונה, לא כולם, אבל הרבה מתנהגים בצורה שלא כל כך ראויה, ויותר מזה, החלטות מתקבלות בצורה קצת שרירותית, זה מאתגר. זה דבר אחד. דבר שני, אתה צודק, יכול להיות שאף אחד לא בעד סגר שלישי. יכול להיות שלא תהיה ברירה. מה שכן, יש לי אופטימיות זהירה. אני כן חושב שיהיה מעין סגר שלישי, אני כן צופה את זה. את הסגר השני, מה זה צפיתי, עברתי לגור בצפון כי ידעתי שהולך להיות סגר. אני כן חושב שסגר... תגיד שאתה רוצה להיות חבר שלי ותקרב אליי הביתה, ממציא סיפורים. זה נכון? כן. אני חושב כך, הסגר השני היה טיפה פחות מכאיב מהסגר הראשון, יכול להיות שהסגר השלישי יהיה טיפה פחות מכאיב מהסגר השני. הוא היה הרבה יותר מכאיב. אני לא חושב, אני חושב שהסגר... זה היה מכה על מכה, אנשים כבר לא עומדים בזה. זה נכון שיש מה שנקרא מכה על מכה, זה באמת יותר כואב, אבל מבחינת היכולת... בסגר הראשון אנשים לא הבינו למה הם הולכים, יש גם עניין, אם דיברת על כל העניינים הפסיכולוגיים האלה, עסק אומר, רגע, מתי יפתחו אותי, מה יקראתי? אני חושב שאם נלך על באמת תוכנית של אפס הדבקה, זאת אומרת, יש כבר מספר הצעות שאומרות איך אפשר להתמודד עם זה, הסגר, אני חושב שיש סגרון, זה הנבואה ניתנה לשוטים, אבל אני בכל זאת אומר, כך אני צופה שיהיה, כי יש מקדם, ואומרים מתי צריך לעשות זה. יש עניין אחד, ואני זורם איתך בקטע הזה, מאוד חשוב לומר אותו, כי בסגר הראשון אנשים לא ידעו מה לעשות. אני מדבר בעלי עסקים בעיקר, האזרחים זה דבר כי זה עניינים של עבודה, חלט לא חלט, עוד שאתה עובד או שאתה לא עובד, אבל בעלי עסקים לא ידעו מה לעשות. בשני למשל, כל המסעדות יודעות שהן עושות משלוחים, יודעות להתארגן כך וכך. כל אחד ידע לקחת את זה למקום אחר, או להוציא סחורה בצורה כזאת או בצורה אחרת. וגם לדעת כמה עובדים אני כבר צריך או לא צריך. ובוא נגיד, הפסידו פחות כסף, נקרא לזה מפעם הראשונה. אני אתן לך, איציק, משהו קטן, אני רק אתן לך דוגמה למה שהבינו. כשספורט יחידני לא מדבק, אני בסגר הראשון, אני עושה הרבה ספורט, בסגר הראשון לא אפשרו ספורט יחידני. בסגר השני אמרו, טוב, ספורט יחידני, אם מישהו יוצא לריצה לבד, הוא לא מדבק, ולכן אפשרו את זה. אז כמובן שזה לא פותר את הבעיות של הכלכלה, אבל אפשר להבין, רגע, מסעדה, אם כך וכך לקוחות, אולי זה כן יהיה בסדר. ואני צופה שזה מה שהמדינה תעשה, גם כי הציבור לא יקבל גזרה אחרת, וגם כי זה אולי פתרון יותר נכון. נמשיך כבודו. אני, לא נעים לי, אבל אני דווקא, יש לי חדשות חיוביות, כמה שזה נשמע אולי מוזר לקראת סגר שלישי. קודם כל יהיה סגר שלישי, אנחנו רואים לפי המספרים, שחוזרים ללימודים, מקדם ההדבקה גדל, ואנחנו פשוט נחזור לאותם מספרים מהר מאוד. והפעם אין חגים, זה נופל על היום-יום. אבל זה לא משנה, גם לא צריך להיות מוטרד, למה? ראינו את המספרים של הלמ"ס. כן, מה קרה בין שתי הסגרים האלה? אנחנו רואים שגביית המיסים, בסך הכל, בסקטור העסקי, זאת אומרת, הכסף הגדול שבאמת שמגיע למדינה, מס החברות, כן, ירד בכמה? בפחות מאחוז. רוב הכסף שמגיע, לא נעים לי להגיד לכם את זה, מגיע מהפירמות. כן, מעל 50% מהייצוא מגיע מההייטק. ההייטק למד להסתדר בתנאים הנוכחים. אתם יכולים לא להסכים איתי. העסקים הקטנים זה חלק מאוד גדול בתעשייה מבחינת כמות האנשים. אבל היחס שלו במיסים הוא לא משמעותי, בטח גם לא בצמיחה, כמו שההייטק מאפשר. גם ההייטק ממשיך לדהור. ראינו את גיוסי ההון. ראינו אקזיטים עד עכשיו. אבל גם ההייטק הוציא לחל"ת ויודע שהוא יכול להסתדר גם ככה אחרי הקורונה. נכון, נכון. רגע, אבל מה אני אומר לכם? למה זה חשוב? רגע, למה זה חשוב? לא רק ההייטק, מדבר על הפירמות הגדולות שממשיכות לעבוד ולתת שירותים בארץ או בחול. כי הכסף שמגיע מהם בסופו של דבר מגיע ככסף, כהכנסות למדינה, שיכולה לשלם עדיין להחזיק אנשים בחל"ת. כן? היא שומרת על עסקים בחיים. זה מה שמחזיק בסופו של דבר את המדינה. אנחנו רואים מהנתונים של שבעת החודשים האחרונים, שבסך הכל הכלכלה הישראלית היא במצב טוב. הפירמות מחזיקות אותה. אני שומע את כל נציגי ההסתדרות האלה, שמדברים פתאום בשם העסקים הקטנים, כאילו הם עכשיו נציגי העסקים הקטנים. נכון, ליבנו איתם, עסקים צריכים להיסגר, אבל הכלכלה לא תקרוס.
הכלכלה, 100,000 עסקים קטנים נסגרו, הכלכלה לא קורסת. היא ממשיכה פחות או יותר בסטטוס של הפירמות, מבחינת גביית מיסים, הצמיחה שלהם. ממשיכים באותו קצב. מי שרוצה להבין את הכלכלה הישראלית ועל אנחנו הולכים, צריך להפסיק לקרוא ולשמוע את השטויות שאנחנו שומעים במיינסטרים מדיה. על עסק קטן כזה או אחר שהוא נסגר. כואב הלב, אבל הוא לא יקריס את המשק הישראלי. הכלכלה הישראלית בנויה נכון, יש לה יסודות נכונים. אנחנו מוכרים בכל העולם. אנחנו מוכרים, ממשיכים למכור בכל העולם, בארצות הברית, בסין, באירופה. זה מחזיק אותנו בחיים. עכשיו, גם אם ניכנס לסגר השלישי הבא, אז לא נורא, יהיה עוד 3 שבועות, עוד חודש, אנחנו נצלח אותו. נכון, זה יחב, אנחנו נצלח אותו. הכלכלה לא תקרוס, העסקים, משפחות, יקרסו. וזה, על זה אני באה להגיד, הכלכלה היא תיפגע. אבל לא כולם, לא כולם. מה זה המשפחות? מה זה המשפחות? יש שם משפחות שמי שמחזיקה אותם, המדינה כי היא יכולה. למה? כי יש מי שמכניס להם כסף למדינה, אין כסף משלה שלכם בשמיים. אבל היא לא מחזיקה אותם, זה לא נכון. החלת היום עד יוני נותן יציבות למדינה שלמה. זה שמרוויחים פחות, זה בעיה, זה בעיה שאפשר להתמודד איתה. בוא נגיד, הצורה שמחלקים את הכסף בחלת היא בעייתית מאוד. אוקיי, אבל עדיין יש כסף, הוא עדיין יגיע בסופו של דבר. אני רוצה רק לפנות רגע לצופים ולהגיד להם, עכשיו זה הזמן לקנות כחול לבן, זה הזמן ללכת לשכן שלכם, לבן דוד שלכם, לחבר שלכם, לקנות שם במכולת השכנתית. אל תשכחו את העסקים הקטנים, תעזרו לשכנים שלכם. הם יקנו מאיפה שיהיה הכי כדאי, ומי שייתן את הערך הכי טוב. ודאי עם הבולשיט הזה שיקנות כחול לבן. מי שרוצה שיקנו ממנו, שייתן ערך אמיתי, לא, שייתן מוצר טוב. אני איתה לקנות כחול לבן, לא רק בקורונה, כל השנה. אני אומר, דה פקטו, מה יקרה? האנשים יקנו עם מי שיותן ערך. לא מכל הפרופוגנדה ההסתדרותית הזאת, של תקנו עם מי שיקר ויקר כחול לבן. נכון, אנחנו רוצים לעזור לעסקים. אבל אם עסק רוצה לחיות באמת, לצמוח, ולא מתכנונים, לא להחזיק את העסק שלו, מזה שירחמו עליו, הוא צריך לתת ערך, להיות ענייני, לתת מוצרים טובים, שירות טוב, ולא מתכנונים. מסכימה וחושבת. והמסרים האלה הם מתאימים לערוץ 11 של השירות הציבורי. אז אני פה בערוץ 20 רוצה להגיד, זה חשוב ממש לקנות כחול לבן, זה חשוב ממש לעזור לשכנים שלכם ולאנשים ולעסקים הקטנים שכן נותנים ערך, וכן אנשים נותנים עכשיו את הנשמה, הרבה יותר ותמיד, וגם אם זה יעלה 5 שקלים יותר, רגע, אבל אני רוצה להגיד, זה ההזדמנות שלכם עכשיו, רוצים לשלם, רוצים לקנות מכם, אז זה הזמן לשפר את הערך, לשפר את המוצרים, כי יש כסף בשוק שיקנה מכם. אם אתם טיפה תתעלו מאוד, אפשר גם להרוויח ולהרוויח טוב בתקופת הקורונה. נכון, אני יכולה להגיד לך שבאופן אישי, באופן אישי, באופטיקה שלנו, באמת הרגשנו שיש הרבה יותר ערך, שהיה לנו ממש תחושה של שליחות ושל עזרה, ובאמת הצלחנו. בריו, גם דבר על זה, וגם יש לך עומת רמה להנחתה, לשאלה, כן. תודה רבה, אני רוצה לשאול את השאלה הבאה. נניח שיש בן אדם שהעסק שלו זה לייבא עניבות מחול. אז אני עכשיו לא אתמוך בו כי הוא מייבא את זה, אבל הוא גם כן אזרח ישראלי. אני רוצה לעזור לישראלים. נכון. אני לא מתחרה עם סין בייצור אורז. עכשיו, אני אגב, ברמה האישית שלי, העדפה האישית שלי של רן, כנראה שהרבה פעמים אני אעדיף לקנות כחול לבן, כי זה ערך בעיניי. אבל אני לא חושב שבן אדם שכרגע במלחמה קיומית כלכלית, צריך להגיד, רגע, מה אני צריך לקנות? את העניבה המגילה הזו שעולה מלא מלא כסף, אבל תפרו אותה בארץ, או בן אדם שגם כן יש לו עסק, הוא גם בעל עסק, אתה והיא לא מגילה. והוא מייבא את זה מסין. ועוד דבר אחד, אני חושב, יוג'ין קנדל באמת דיבר על ההבדל של ההייטק, זה כמו צפלין מול זה שהמדינה נמצאת כאן, ויש לזה דברים טובים ודברים רעים. הבעיה הכי גדולה שלנו בכלכלה בישראל לצערי היום, זה הממשלה. מכיוון שאין תקציב. עכשיו, אנשים צריכים להבין, זה שרוב התקציב צבוע, הכל טוב ויפה, זה שלא יודעים לקבל החלטות. תשמעו, אני מהמחנה שאומר שכשיש מתח בין נבחרי ציבור לבין הפקידות, נבחרי ציבור הם אלה שצריכים להכריע, אבל הם לא מכריעים. זה שהפקידים הולכים הביתה, זה לא, הנה ניצחנו. חבר'ה, צריכים את הפקידים שיבצעו את ההנחיות של הדרג. גם הפקידים לא, זה בגץ מה קובע. לא, על הכיפק, על הכיפק. אז אני מתנגד לזה, אבל אני אומר, אבל אני צריך שהאיש הנבחר יקבל החלטה. וכרגע, אם אתה רוצה לדעת מה הבעיה בכלכלה, זו הבעיה. אני רוצה להספיק עוד 2 נושאים, ואני דווקא מתחיל איתך. הנושא של החיסונים, אנחנו מדברים מארץ, לא מארץ, הנה, חיסונים. מעולה, אני רוצה לראות את אותו בן אדם שיגיד, רגע, למה לייבא מחול? זה לא בסדר, אנחנו צריכים לייצר את זה פה בארץ. לא בסדר שנפגע בחברות התרופות בישראל. הרי אף אחד לא אומר את זה, נכון? אם הייצור היה באותה מידה, באותה מהירות, באותו זה. או, אם, אבל זו הנקודה. זאת אומרת, אם הייתי אומר לכם שהחיסון בישראל, אם מייצרים עכשיו בנס ציונה, מקווה שיהיה לנו את החיסון הכי טוב, מייצרים בנס ציונה חיסון שהוא בטוח רק ב-30% ועולה פי 100. תקנו אותו כי הוא ייצור כחול לבן. לא. לא נכון. לא נכון. בדיוק, זה לא הגיוני. אז למה כן להגיד זה על חימה? יש הבדל בין לקנות דגל ישראל או מסין ליום העצמאות פה מארץ,
לבין חיסון שהוא בריאותי. מה לעשות, צריך לקחת את הדבר הזה, הדבר לא יערוב אותך. כדי להציל את הכלכלה, החיסון יכול לערוב אותך. שנייה, שנייה. למה זה נכון לגבי חיסון, וזה לא נכון לגבי חמאה? הפרות שלנו שמייצרות את החלב... בדיוק עניתי לך, כי חיסון הוא משהו בריאותי. גם חמאה זה... ואתה, לא, זה לא, אתה לא לוקח סיכון. וחמאה, חמאה בכלל לא צריך, אבל, אבל חמאה... לא, יש כאלה שיש להם חמאה על הראש, כמו אשכנזי וזה, אבל לא עזבו את זה עכשיו, זה לא הדיון. אבל, דווקא האמת, הדיון הזה כל הזמן קיים. אבל אני אומר בשורה התחתונה, יש הבדל בין אוכל לבין משהו שלא מסכן... רגע, שמשהו שאלת, משהו שלא מסכן אותך... או בין לקנות, אני יודע, אם היו עכשיו מייצרים טלפון בארץ, אז אני הייתי בוחר באייפון, הוא היה בוחר באנדרואיד, לא משנה, שלא אגיד עכשיו שאני עושה פרסומת למשהו. מה לעשות? יש מוצרים טובים יותר, מוצרים פחותים יותר, אבל בריאות? אתה לא מסתכן, למרות שמערכת הבריאות שלנו מהטובות בעולם. אני רק רוצה לומר, אני מצטער לבאס אותך, 95% מהמזון שאתה צורך לא מיוצר בישראל. נכון. אין לנו יכולת להתחרות עם חול. לא, אני עכשיו בדיאטה, אני צורך הרבה ירקות פירות. האמת, זה גם זה מאז המגיע. צריך להבין את זה, כשמדברים על הביטחון התזונתי. עכשיו, בואו נדבר מה קורה בתכלס. הרי אני מניח שכל חקלאי, למרות שאני לכאורה מייצג את האמירה שלי, הוא היה שמח שהייתי אומר לו, תייצר ותגדל כמה טוב. שאתה רוצה, רגע, תן לי רק לסיים את הדבר הזה. מה קורה? לולן מגדל ביצים, אומרים לו מותר לך לגדל רק איקס, יש לו אחת משתי אפשרויות, או שהוא יקורס, או שימכור את זה בצורה שחורה, בשוק שחור. ואז מה קורה? אז אתה באמת מאבד את הבריאות, כי אין לך מישהו שמפקח על זה. אני רק רוצה להגיד משפט, תקנו כחול לבן, אם זה באמת מוצר איכותי, אני חושבת שאם זה מוצר איכותי, ורואים שבאמת העסקים מביאים מוצרים איכותיים, אז כן, לגבי החיסון, כמובן שאם אנחנו רואים שיש פיגור בחיסון, ואם לעומת זה כשאנחנו מייבים את זה, אז יש... זה יהיה יותר מהר ויותר אפקטיבי, כמובן שצריך לייבא את זה, אני חושבת שזה מה שנכון לכלכלה שלנו, לבריאות שלנו. וזה מה שאנחנו עושים, בואו, בזמן הקצר שנותר לנו, נושא של הביטקוין, אני רואה עם כותרות, וואו, ביטקוין, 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 ליאן, תסביר לנו. הביטקוין מתקרב לשיא כל הזמנים. השאלה מעניינת, למה? מה מקפיץ את המחיר שלו? עכשיו, אני חייב להגיד לכם שאחד הדברים שתפסו לי את העין וחשוב לדבר על זה, אני דיברתי על זה הרבה בתוכנית פה בחצי שנה האחרונה. העובדה שהאמריקאים מדפיסים כסף, יפגע בהם, יוריד את הערך. תבינו, כל הדולרים שקיימים בעולם, 20% מכל הדולרים שקיימים בעולם, הודפסו רק בשנה האחרונה. 20% זה מטורף, אף פעם לא הודפסה כמות כזו של דולרים. עכשיו, כשיש ממשהו הרבה, הערך שלו יורד. אם זו הייתה הקוס היחידה פה בשולחן, הייתי יכול לדרוש עבורה כל מחיר. על 0.4 אתה יכול לדרוש באמת כל מחיר. אבל פה יש 4 כוסות, נכון? אז יש תחרות, אז הערך של הקוס הזאת יורד. אותו דבר קורה גם עכשיו בכסף, ומדפיסים כל כך הרבה כסף, הערך יורד. אבל מי נפגע מזה בסופו של דבר? לא רק האמריקאים, כי הרזרבה שכל הכסף בעולם הוא מול הדולר, הוא לא מול הסטנדרט של הזהב. אני אעשה לכם סדר. 100 דולר היום יהיה שווה 20% פחות בשנה הבאה. מה אנשים עושים? מיכת כסף חכם, כסף גדול. אומרים, רגע, עם הכסף שיש לי עכשיו בכיס, והנה סיטי בנק הגדולה, זה דוח שלה, אם הכסף הזה בשנה הבאה יהיה שווה פחות כסף, זאת אומרת, הדולר שנה הבאה יהיה שווה 2.8 שח, זה הכל. אז מה אנשים יעשו? ימכרו את הדולרים. מה אם, לאן הם יקחו את הכסף? הם ירצו שהכסף ישמור על הערך שלו, נכון? לאן בדרך כלל משקיעים את הכסף הזה? אתה יודע, בדרך כלל נדלן וסחורות, זהב וביטקוין. למה? מטבע כמו הביטקוין, בדומה גם, בהרבה דומה לזהב, אי אפשר להדפיס אותו. יש רק 21 מיליון מטבעות. הוא שומר על הערך שלו. קל לקנות אותו, קל למכור אותו, וזה ישמור לי על הדולרים, על הערך של הכסף. לכן אנחנו רואים תנועה מאוד גדולה, של, לא רק של חבר'ה צעירים וטכנולוגיים, אנחנו רואים גם מוסדות פיננסיים, קרנות גידור, בנקים פרטיים, מיליארדרים שקונים, אבל גם המיינסטרים, האברד ג'ו בוויסקונסין, בוויסקונסין קונה, וגם ריקי כהן מחדרה קונה, כי קל ופשוט, וגם אנשים רוצים לשמור על הערך של הכסף שלהם, מבלי שאיזה ממשלה שיושבת שאני לא בחרתי, מדפיסה כסף, והערך של הכסף שלי יורד. איציק ישוע היקר, ואדר מילר היקרה, ורן בר יושפט. עכשיו אתה יכול לדבר אחרי שאני... אוהב אתכם, אוהב אתכם, תמיד, תמיד, תמיד. וגם אתכם, המשך צפייה מהנה, חברים. לילה טוב, וגם מחר. גם מחר נהיה כאן. לילה טוב.